הולך לצפית ממוזיאון מנחם בגין לכיוון גיא בן אינון כפה ממול דור מציון דור מציון בשעה בחומות העיר העתיקה של סולימן המפואר והנה אנחנו מתקרבים לשער מגדל דוד שער יפו, כל המתחם בהמשך קוסטדיה טרה סנטה עיריית ירושלים ימין משה, כל הבתים הנמוכים פה אחרי הכביש משכנות שעננים ולמעלה למעלה קינג דיוויד מלון, קינג סולומון ופה דרך עברון רואים למעלה כל המטיס הממשלתי, מלון הר ציון, מסעד הרכבל לשעבר, מוזיאון הרכבל, סילואן יותר למטה. אז קדימה, איפה נכנס לגוגל?